נפטר כשהייתי בן 3. לא זכיתי להכיר אותו, אבל אבא שלי התחנך אצלו. התחנך בעצם, כמה שהוא זוכר את עצמו, ואבא שלי, שהוא היום קיים בן 86, פטפטפו. הוא מדבר יידיש בלרוסית, מה שנקרא מדבאינר. כן. זה יידיש דיאלקטית, יידיש של דיאלקט, כן? זה יידיש שהיא קרובה לליטאית, אבל לא בדיוק ליטאית, היא יותר קרובה לגרמנית משום מה, מכל מיני דברים. היא היה שפה אוסטרו-הונגריה, אני חושב שהקיסר פרנצוזה וכל זה, זה הייתה התקופה הזאת של 1800-1700. או בארצות בלרוס, או בארצות בלרוס. החלוקה השנייה של פולין, אם אנחנו כבר נתחיל, היא קרתה ב-1784. ובעצם הכפר לובביץ' שבו נולד וחי את מיטב שנותיו, הכפר לובביץ', שהוא כיום לא חלק מבלרוס, הוא חלק מגוברניית סמולנסק, חלק מרוסיה, אבל אז הוא היה חלק של בלרוס בחלוקה השנייה של קטרינה הגדולה, היו שלוש חלוקות של פולין. בחלוקה השנייה, כל היהודים של פולין, חלק ארי, גילה את עצמם באימפריה הרוסית, בוקר אחד. וכך גם הכפר לובביץ'. ויש לי שושלת מהכפר, שבעצם הסבא רבא שלי הכיר את השם, כל קודמיו, עד לאבא של סבא רבא שלו. וואו. עד לאבא של סבא רבא שלו, שקראו לו קופו, וכבר הוא חי את רוב שנותיו בכפר לובביץ', ומאז כל הדינסטיה היא חייסט קפלונקי. כן, קפלונקי. זאת אומרת, זה סבא רבא שלי, סבא רבא שלו ואבא של סבא רבא שלו. הדינסטיה כמובן כתובה, הוא היה רואה חשבון סבא רבא, תכף תשמעו הכל, והוא בכל המאורעות הטרגיות והדרמטיות ביותר של המאה ה-20, הוא עבר דרכם בלי להפסיק לשיר. רוב השירים שתשמעו, אני קצת ריחמתי עליכם, אוקיי? נגיד ככה, חצי מהשירים שתשמעו, לא שמעתם מעולם, אוקיי? או לפחות לא בוורסיה הזאת. אולי יש חלק מהשירים, נגיד, ששמעתם את המנגינה, אבל בטח לא את המילים. אם ירצה השם, אז אנחנו, אם יוותר לנו קצת זמן, אז אני גם אמשיך לספר על זה, אבל המופע הזה הולך, טפו-טפו-טפו, בלי הנראה, כן רואים, לעלות השנה בתיאטרון היידישפיל, כמופע היחיד שלי, ואז, כן, והדרך, והיד עוד נטויה, בינתיים אמור להיות בתחילת העונה. אוקיי? אמור להיות בתחילת העונה, אם הכל יתחבר וילך בסדר, זה יהיה חלק מהיידיש. די לידר פון מיין אלטר זייטן. אני לא שיניתי כלום. אז סבא רבא שלי היה רואה חשבון, אוקיי? והוא, למעשה במחברת הזאת נמצאים הזיכרונות שלו, של סבא רבא שלי. עכשיו, כמו שאמרתי, נולד בכפר לובביץ', לפני המהפכה של 1913, היה אזור של אורשה, מחוז מוגילב, אוקיי? חלק מבלרוס. ואני גם קיבלתי בירושה ממנו את שיריו, אוקיי? לא שר אותם, אשר אותם שמעתי מאבא שלי, כן? לא שר אותם הסבא שלו, שזה הסבא רבא שלי, שהוא בעצם, כאמור, נולד בכפר לובביץ', אגב, הוא 1784, זה עוד הרבה לפני שהרבנים המפורסמים הגיעו לכפר, שהם הגיעו בכלל במקום שנמצא כ-30 קילומטר מהכפר לובביץ', בעיר ליאוזנה, שהיא קיימת עד היום גם כן, שם לא רחוק. והם בעצם בלובביץ' רק משנות ה-20 של המאה ה-19. זאת אומרת, הגענו עוד לפני. אוקיי, בכפר היה שפע של הסכם מלאכה זעירים, של סדלרות, חייטות, נגרות, קובענות, רצענות, מאפיות, איטליז, ספרות, תעשיות ערב ובית תפירה לציצית, כופול שמי נדיקי ציציס.
נפחיה, בתי רכבות, בעלי גולס, כן? ועוד. בשבתות היה מדי פעם מגיע גם חזן, אוקיי? ושלושה נציגים של שלושה מקצועות יהודיים עתיקים והידועים ביותר, אתם בוודאי מכירים אותם, החיית, המוהל, לכל אחד, גם רב שופט המוהל, כן? החיית, הנפח והבעלי גולה, כן? הם מתכנסים וכל אחד כמובן פותח את פיו ומביע את דעתו על שירתו של החזן. זה מה שתעשו גם אתם היום בסוף היום. ואז החזן מגיע לשטטל ודנים שלושה בעלי בתים בשירה שלו, כן? החיית, הנפח ובעל העגלה, העגלה, הבעלי גולה.